טוב, עד שתום תמצא את המצגת שלי, אז מצאתי יתרונות בזה שההרצאה שלי לפני האחרונה, ככה ניסיתי למזג את כל מה שאומרים כאן לתחום שאני עוסקת, אז דיברה כאן קודם על המיילדות וההפרדה בין ידע של המיילדת לעומת הידע של הרופא, אז אנחנו פותרים את זה במיזוגים ורכישות, אנחנו פשוט מתמזגים, אנחנו רוכשים חברה שיש לה ידע, ודרך אגב מה שמראה המחקר בעצם, ידע תורם לביצועים של הפירמה, ולכן אם נרכוש את החברה בעלת הידע, זה יתרום לנו לביצועים של החברה. אז אולי אפשר ליישם את זה גם ברפואה, למזג את הידע בין שני התחומים. בנוסף דיברו, התחלנו את היום, התאבדויות, כל מיני, המשכנו והלאה, גם קודם דיברו על דברים שהם פחות טובים, פוביה. אז אני רוצה לומר שבעצם נשים עם משא ומתן והן עובדות קשה, אז בעצם בתחום של מיזוגים ורכישות אני אדבר על הדברים החיוביים, כי בסופו של דבר עובדים קשה, אבל יש רווחים. יש רווחים, קצת לסבר את האוזן, תחום המיזוגים ורכישות בשנת 2017 בשווי של 694 ביליון דולר. זה תעשייה שמרוויחה המון כסף, אז שווה להיות בתוך התעשייה הזאת. אז בואו בעצם נתחיל ונדבר על המחקר שלי. עדיין לא מופיע? אוקיי, אז בעצם הכותרת של המאמר, שבעצם אני עובדת בשיתוף פעולה עם פרופסור אבי רביד בארצות הברית, שבעצם נותן לי גישה למאגרי מידע שלנו כאן בארץ, את הקמפיוסטאט שזה נתונים חשבונאיים, והקריספ זה נתוני מניה, ועבודה בשיתוף עם פרופסור פלדמן, שהוא בעצם מומחה בקריאת טקסט, ובעצם אנחנו משלבים, תודה. משלבים בעצם ניתוח טקסטים במיזוגים ורכישות. אז בעצם אני שואלת, do they really mean it? אני מתכוונת למי? אני מתכוונת ל-CEOs, למנכ"לים. האם הם בעצם מתכוונים למה שהם אומרים בהכרזות המיזוג? אז ביום המיזוג יוצאת הכרזה בעיתונות, ששם בעצם נאמר, בעצם המנכ"לים אומרים מהי הסיבת המיזוג. והשאלה שאני בוחנת היא בעצם, האם מה שהם אומרים שם זה רק כדי בעצם לשכנע את המשקיעים או לגרום לאחרים שזה מיזוג נכון, או האם בעצם הם עושים את זה הלכה למעשה. ובעצם אם כן, אז זה אומר שלאותם הכרזות מיזוג אנחנו יכולים להשתמש בהם כדי לנבא הצלחות במיזוגים. אז בעצם אני אתחיל כדוגמה, אי אפשר לדבר על מיזוגים ורכישות בלי לתת דוגמה. אינטל רוכשת את מובילאי, וכפי שאתם רואים כאן, אני מניחה שחלקכם מכירים את פרופסור אמנון שעשוע מהאוניברסיטה העברית, מייסד יחד עם זיו אבירם את מובילאי, ובעצם מה שאני רוצה להראות לכם כרגע זה קטע קצר שה-CEO אומר למה בעצם בוצע המיזוג. If you take a look at the strategy, we think combining Intel and Mobileye allows us to have a singular platform end-to-end for our customers. But more importantly, if you take a look at where autonomous driving is going, you know, the OEMs, the car manufacturers are today working on 2021 models. So you have to make a deal, you have to build your platform today in order to be there in 2021 when the models are really going to start hitting the road. What has Intel's approach been to semiconductors within the car, and how might that change with Mobileye? Well, you know, we're already in a large number of the autonomous vehicles that are out there today. But what this does is really brings the best of both ends of the computing spectrum for driving together. So think about it this way. The car will have two brains. One is a vision brain that's going to take a sensor fusion, the LiDAR, the radar, the cameras, and combine that and build a view of the world. And then there's another brain that Intel currently plays in, which is going to then take that information and basically drive the car. And this puts those two brains together into one company and allows us to provide an end-to-end platform for our partners. בעצם אנחנו רואים כאן את ה-CEO שבעצם מביע הסבר, אומר למה בעצם נעשה כאן המיזוג. רואים כאן שיש כאן את הזיווג של שני מוחות, מה שיש לו למובילאי ולאינטל. ובעצם הסרטון הזה היה סרטון לשבע דקות, וזה בעצם היה כבר נגמר לי כל הזמן, אבל הוא בעצם מציג בכל הרעיון את כל המניעים למיזוג הספציפי. דרך אגב, לדוקטור אסתי סטיין מאצלנו, אז אנחנו
אולי השילוב גם של השבבים, אולי גם פה יתפתח משהו שאחרי זה יש שיתוף פעולה לרכישה על ידי אינטל אצלנו במכללה. אז בעצם מניעים יכולים להיות רבים, המניעים יכולים להיות שיפור ביעילות, בעצם אני רוכש חברה נרכשת, לא יעילה, אני יכול לייעל אותה על ידי הרכישה, אופרשנל סינרגי, הסינרגיה התפעולית, יתרון לגודל, הפחתת עלויות, סינרגיה פיננסית, גם פה יש לנו הפחתת עלויות במימון פנימי, יש לי חברה נרכשת שאין לה כסף, אין לה מזומנים, אבל יש לה הזדמנויות שוק, לעומת זאת יש לנו חברה רוכשת שיש לה מזומנים, אבל אין לה הזדמנויות שוק, ולכן בעצם על ידי רכישת החברת הנרכשת אפשר להשתמש במימון פנימי שמפחית העליות במקום להשתמש במימון חיצוני. מיזוגים מניעים נוספים, יובריס, יוהרה, בעצם עודף ביטחון עצמי. במקרה הזה אנחנו מתבססים על הנחה שמה שנקרא asymmetric information, בעצם למנכ"לים יש ידע פנימי למי שאין, לעומת החיצונים, שאין להם את הידע הזה, והמנכ"לים בעצם מחליטים, לא, אבל היה סרטון, כמה דקות. לא, אז אני לא אפרט את שאר המניעים, אז יש לנו כאן מניעים רבים. לא, אני אקח עוד שתי דקות, מגיע לי על הסרטון. ובעצם מה שאני רוצה לומר, שבמחקר הזה, מה שאני בעצם עשיתי, אני בעצם לקחתי את הדיווחים, יש מה שנקרא 8Ks, זה מסמך שמתפרסם, שהחברה מחייבת, כשהיא בעצם מכריזה על מיזוג, היא חייבת לדווח עליו, ואת אותם מסמכים, אני בעצם אספתי את כל המסמכים, אני עשיתי מדגם, מחקר מקדים של 227 מיזוגים, כאשר אספתי את כל הכרזות המיזוג, ובעצם הכרזות המיזוג, המנכ"לים אומרים מהי מטרת המיזוג. כמו שראיתם, אני ראיתי לכם בווידאו, זה נאמר כאן מילולית בעל פה, אבל אותו דבר הם כותבים בהכרזות המיזוג. ובעצם הרעיון הוא לבחון האם מה שנאמר שם יש לו בסיס, ואני יכולה לבדוק אחרי זה הלכה למעשה בביצועים של הפירמה. למשל, אם החברה אומרת המטרה increase market share, אני רוצה להגדיל מחירות, אז אחר מכן אני בודקת בביצועים האם יש גידול במחירות, האם יש לנו cost reduction, האם יש הפחתה בעלויות, אני בודקת את זה אחרי זה, אם יש הפחתה בהוצאות, זאת אומרת, לכל הכרזה, לכל מדגם של הכרזות בעלי מניעים מסוימים, אני בודקת את הביצועים, הביצועים החשבונאיים, וגם את הביצועים הפיננסיים, זאת אומרת, ביום הכרזה יש לנו התנהגות של מה שנקרא שיעור תשואה עודפת, זהו מדד למניות, לשיעורי תשואה, ובעצם אני רוצה לבחון האם השיעור תשואה הוא חיובי לאותם מיזוגים. הדבר האדיר שהיה כאן במחקר הזה, אני בעצם עשיתי מחקר מקדים, באמת אספתי 227 מיזוגים, הורדתי את כל הפרס רליז, את כל, ולקחתי את כל הציטוטים ויצרתי קובץ אקסל, בקובץ האקסל בעצם כתובים כל מניעי המיזוג, ואני סיווגתי לפי המלל מהו המניע. אבל בפועל, וזה בעצם עבודה מאוד קשה ומורכבת. ומה שבעצם, והמדגם היה על 227 מיזוגים. בשיתוף פעולה עם פרופסור פלדמן, אנחנו בעצם משתמשים בשיטה Supervised Machine Learning, שבעצם אנחנו לוקחים את אותם מיזוגים, והוא מוצא את המלל הזה באמצעות, אני לא רוצה לפרט כאן את כל השיטה, אבל אני בעצם נתתי לו את המדגם הראשוני שיהווה עבורו כטריינינג, ואחר מכן הוא יכול לקחת את המדגם הזה ולבחון במדגם של 3,000 מיזוגים ולסווג אותם. זאת אומרת, נאמר כאן קודם, האם המתמטיקה מחליפה את המחשבים, אז אני מודה לאל שיש לנו את המחשבים, כי במחשבים, בדוגמה שאני מתארת, הדרך היא טובה, בעצם תחשבו, אני אספתי את כל המידע וזו עבודה שלקחה לי חודשים, ועכשיו באמצעות השיטה, בשיטת המחשב, ניתן בעצם לסווג את המיזוגים לפי זיהוי של טקסטים, וכרגע אחרי שאני יוצרת את המדגם הזה על 3,000, אני בעצם המטרה היא לבדוק האם יש קשר לביצועים, ביצועים פיננסיים וביצועים חשבונאיים. זהו, בבקשה. צריכה לצפות שרוב מה שאת
בודקת, בעצם לא, הוא לא יהיה קונסיסטנטי עם מה שהוצהר בהתחלה, כי הסיכוי שזה יהיה כישלון די גדול. לא, תראה, קודם, באמת, אם מסתכלים על מדגם שלם, אז מבחינת ביצועים, באמת החברה רוכשת את השיעורי תשואה העודפת של השליליים. לעומת זאת, אני מדברת פה on average, בממוצע, לעומת זאת על החברות הנרכשות והחברה combined ביחד, הביצועים הם חיוביים. זאת אומרת, קודם כל, הביצועים יכולים להיות חיוביים. עכשיו, קודם כל ישנם מספר משתנים שמשפיעים על ביצוע, כמו סוג המיזוג, או אם המיזוג נעשה במניה או במזומן. אז אם אתה מסווג, או אם זה מיזוג, סוג המיזוג למשל הוא ורטיקלי או קונגלומרט או הוריזונטל, שם אתה דווקא רואה ביצועים חיוביים בהשוואה לביצועים אחרים. זאת אומרת שבעצם מה שאתה אומר זה כאילו החלום בכל מחקר, אנחנו יודעים שתמיד זה שלילי, בואו נחפש את הגורמים שהביצועים הם חיוביים. זאת אומרת שאם אני אמצא מיזוגים כאלה או אחרים שהמיזוג החיובי זה יהיה מצוין, דבר נוסף, לא בהכרח המטרה שיהיה שיפורים, שיהיה כאן גיינס, יש הרבה מחקרים שמראים שיש שיפור מבחינה חשבונאית, ישנם מחקרים שמראים שאין שיפורים, כי אז אומרים, רגע, לא ביצעת ההשוואה לתעשייה, לא לקחת פקטורים נוספים, יש המון פקטורים שצריך לקחת בחשבון, וגם הרעיון כאן הוא בעצם להוסיף מדד נוסף שאני אקשר אותו לביצוע, גם אם נניח הביצוע הוא שלילי, זה בסדר, אבל עדיין, נניח האם זה יתנהג כמו בספרות, כאשר אני מסווגת את כל המיזוגים לפי מה שנעשה בספרות. תודה רבה.